קיצור, מציצים. כן. כולם אומרים, אורי, וזה הפרא אדם, הוא אנס אותה, יבוא לך, אל תדאגי, יבוא לך. אורי ניסה את מה זה לא. אמרה לו, לא, גירש אותה, אמר לה, מה שיש לי קיבלת מהם בלילה, מה שיש לך, אני יכול לקבל ב-20 יורו בקצה, זרק עליה אבן, לא פגע. אבל אריק, כשכולם אוהבים אותו, הוא הדרק, הוא בגד באשתו. הוא משקר לה, והוא מרחב אותה. הוא החרא האמיתי בסרט, אתה מבין? וכולם אוהבים את אריק. ואשתו של אריק, סימה שהמסכנה נבגדת וסולחת, וכן יודעת, לא יודעת, וזה. קיצור. אני לא התעמקתי בזה עד כדי כך. לא ראית את הסרט, אני מבין. לא. טוב. אנחנו בכלל בזהו זה, אנחנו גולשים למחוזות אחרים, אז מה אכפת לנו? לפני הגלישה. טוב, אתה תתויג ותעלה לענן עוד הערב. אתה צוחק. לא, זה רציני לגמרי. זה באחריות, כן? זה בערבון מוגבל. יאללה ביי. יאללה ביי.